עוד לא שם, מתקרבים. אני חושב קודם כל שהשלב הראשון בגביע הוא שלב שאתה יודע מה, אפילו יודעי חן מה שנקרא, לא יודעים שהוא קיים. קח את הקבוצה מקום ראשון שמסיימת את הסיבוב הראשון בליגה השנייה, שים אותה ברבע הזמן. 13 יוצא לדרכו, דקה ראשונה של מכבי, והיקמן היום עכשיו רץ קדימה. היקמן שם, נעצר בעבירה וגם נקודות. פיק מייקל עושה את העבירה. אוחיון עובר מאחורי ההגנה, הזו הולך לדווין סמית. מוציא את זה לניק קיינר מדלי, לא יכול לזרוק. 7 לישון ההתקפה, היקמן עכשיו תקעו עם הכדור. 5 שניות, 4 שניות, היקמן עד הסוף, וזה נכנס. היקמן חותך שם את ההגנה יפה. 39-36, דקה 45 על השעון. היקמן. התקפה של מכבי עומדת, אז היקמן זורק ככה וקולע. מכבי לוגן לא על המגרש, אם זה מה שצריך לעשות עכשיו. אז היקמן עושה את זה וגם קולע את השלשה, מוריד ל7. למה לוגן לא על המגרש? לוגן לא על המגרש בגלל שבסופו של דבר במחצית השנייה לא עשה אף שלשה. שרס, חוטפים לו את הכדור. זה הולך עכשיו להיקמן. 5 הפרש. זה נכנס, רק 5 הפרש, 46 שניות אחרונות. היא במינוס 5, 20 שניות ו5 עשיריות. דווין סמית יכניס את הכדור. על מי הולכים? היקמן מקבל את הכדור, אין מספיק זמן. היקמן חותך את ההגנה וזה נכנס. מכבי רק במינוס 3. שעון קוזז רק מעט, 16.4. Ricky Hickman, the rebound, and then goes all the way to the hoop and lays it up the glass. Beautiful coast-to-coast move from Ricky Hickman. זהו, ניני מחזיר אותו עכשיו להיקמן. זורק לי 2 נקודות, וגם מכבי יכולה לעלות ליתרון. היקמן, איזה זמן דן שמיר, ימחק היתרון של